פרשה הזאת, אלה הדברים. אנחנו גם נמצאים בין המצרים, לא רק בין המצרים, כבר התחלנו כבר חודש אב, והגמרא אומרת, משנכנס אב, ממעטים בשמחה. אז קודם כל אני רוצה לציין שמחודש אב לא כתוב שאדם צריך להיות עצוב. עצבות זה לא שייך ליהודי, אלא ממעטים בשמחה. זאת אומרת, יהודי צריך תמיד להיות שמח, אבל מחודש אב למעט בשמחה, אבל לעולם שאדם לא יהיה בעצב, לעולם זה אחד הדברים הקשים ביותר, שכתוב בכל הספרים שהטומאה נתפסת לאדם שהוא עצוב. אדם שהוא עצוב, הטומאה נתפסת בו. בסדר, יש ימים שאדם צריך יותר שמח, פחות שמח, הימים האלו ממעטים משמחה. מה זה ממעטים משמחה? מה שאמרו רבותינו, לא מפגינים שמחה בפרסיה, אם זה שירים, אם זה, יש כאלה שלא נוהגים משתות יין, כבר מראש חודש אב, לא אוכלים בשר, יש בזה הרבה מנהגים, אבל צריכים לדעת שאלו ימים מאוד גדולים, מאוד מאוד גדולים, שאדם יכול להשיג בהם הרבה השגות, ואדם יכול באמת להתקדש. פרשה הזאת אנחנו רואים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן, במדבר, בערבה. רש"י במקום אומר, מה זה הדברים האלו? למה הזכיר את המקומות האלו? הוא דיבר על זה במדבר, תורה מדגישה, במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל, ולבן וחצרו ודי זהב. אז מה רש"י אומר? כל מקום, איפה שעשו עבירה, הוא רמז להם. רמז להם על העבירות שהם עשו. מה זה רמז להם? יגיד להם מפורש, איך אתם עושים עבירות? רש"י אומר, רמז להם. אדם שרוצה להוכיח את החבר שלו, יזהר לא לפגוע בו. כך רש"י אומר. סופר על רבי אריה לוין, הוא היה חמיב של רבי אלישיב. רבי אריה לוין, הוא פעם אחת הלך ברחוב, שבת קודש, היה איזה יהודי אחד מעשן סיגריה, אומר לו, כבוד הרב, תגיד לי, איך אני מגיע לרחוב פלוני? קח עם סיגר ככה, מעשן ככה, זה טיים, איך קוראים סיגרות שלו? היה, כבר אין טיים? מלבורו. מעשן ככה, מעשן ככה, גלגולים בעשן. כבוד הרב, איך מגיעים לרחוב פלוני? אם זה קורה לנו, מה היינו עושים? השם מרחם, מה זה? אמר לו, תראה, להסביר לך, אתה לא תבין, אני אלווה אותך, אני אקח אותך עד הרחוב. רואה בעלם, כן, קח אותו, כמה דקות הולכים ביחד, רואים את רבי אריה לוין, משבת קודש, בשטריימל שלו, עם כל ההופעה, הולך ליד יהודי מחלל שבת, מעשן סיגריה. מה האנשים יגידו, מה התלמידים יגידו, מה כל העולם יגיד? הוא הולך, מדבר, מילה לא אמר לו. כל הדרך, עד שהגיע לו, הוא אומר, תראה, זה הרחוב, הנה זה המספר, שבת שלום. הוא אומר, כבוד הרב, דרך, אני אגוז קשה מאוד לפיצוח, אף אחד בחיים לא הצליח לשכנע אותי לשמור שבת, אבל תדע לך, אם יש יהודים כמוך, שמסוגלים, לשאת אותי על הכתפיים, אז תדע לך, אז התורה זה תורת אמת. חזר בתשובה. רבותיי, תראו, אני רק אומר דבר כזה, זה מפחיד. כמה פעמים אדם נפגש בכל מיני אנשים, בסדר, מה, ממשיכים הלאה. תראו לכם שהרב לא היה אומר לו, איך מגיעים? הוא היה אומר לו, אני ממהר, כדי לא לפגוע בו. הוא היה מוכיח אותו, לא משנה מה. אדם הזה היה נשאר ככה. אחרי 120, רבי אריה לוין היה עולה בשמיים. היו דנים אותו. בגללך יהודי לא חזר בתשובה, אני? מה זה קשור אליי? כי אם היית עונה לו, ואם היית מסביר לו, ואם ככה, תדע לך, הוא היה חזר בתשובה. זה סיפור. לא תגידו לפני דור התנאים, האמוראים. סיפור לפני כמה עשרות שנים.
30, 40 שנה, 50 שנה. זה מראה א', מה כוח של יהודי, ב', מה השם מצפה מכל יהודי. מה מצפה? לשאת יהודי על גביו. הייתי באחד המקומות, אדם ששומר תורה מצוות, קוראים לו צדיק. או צדיק, צדיק. איך אדם רושם או צדיק? איך אדם רושם או צדיק? צדיק של ספר תורה. נון ויוד בצד ימין. נון זה אדם צריך להיות כפוף. נון כפופה. ולשאת יוד, מה זה לשאת? לשאת יהודי על הגב שלו. לשאת יהודי על הגב שלו. שימו לב. גם זה לא יוד רגילה, זה יוד, היוד, הפנים שלה לא כלפי הנון, לצד שני, תסיסה יהודי גם עם הדעות שלך, לא אותם דעות, לא, אתה לא בדעה הזאת, אתה רחוק ממנו, מה הוא קשור אליך, הוא ככה ואני ככה וזה ככה. צדיק זה נקרא יהודי שיודע להסתדר עם כולם, תסיסה אותו על הכתפיים, זה נקרא צדיק. כמה הדבר הזה חשוב. משה רבנו הולך להוכיח את עם ישראל, הולך להוכיח את עם ישראל, יש לו את כל הפריבילגיה להגיד להם, אתם יודעים מה עשיתם? עבדתם עבודה זרה, בעל פעור, חטאתם עם גויות, הכל יכול להגיד להם. אני פעם שואל שאלה באמת, אני שואל שאלה. אדם רואה את החבר שלו עושה עבירה, מה, אני לא יכול להכיר אותו בצורה ברורה, למה ברמז? הרי משה רבנו פה מלמד אותנו, אתה רוצה להוכיח מישהו? ברמז. למה? מה קרה? מה, הוא לא שומר שבת, שמור שבת נגיד לו. הוא לא שומר על העיניים. שרבנו מלמד אותנו, הוא מוכיח אותם ומרומז להם רמזים, אתם זוכים במקום הזה, במקום הזה, במקום הזה. מה? מה מסתתר פה? אני אגיד לכם מה מסתתר פה. מסתתר פה יסוד גדול. אתה רוצה משהו מהחבר? אתה רוצה להוציא ממנו משהו? אתה רוצה לשנות אותו? אז אל תהיה צודק, תהיה חכם. אתה רוצה להעביר מסר, תעביר את המסר בצורה מתורבתת, בצורה נכונה, בצורה עדינה, בלי לפגוע, בלי לפגוע, כי הפגיעה, אתה מקבל את הדבר ההפוך לגמרי. רש"י, אור החיים הקדוש אומר, תראו, על המילה בעבר הירדן אומר אור החיים הקדוש, איפה הוכיח אותם? בעבר הירדן. מה זה בעבר הירדן? אחרי שעם ישראל עברו לארץ ישראל. אומר אור החיים, נתעכב מלהוכיחם עד שהיו בעבר הירדן שראו שהגיעו למחוז חפצם, שאז יקבלו מוסרו ולא מקודם שהיו מרוחקי התקווה ונפשם קצרה. אור החיים מלמד, אתה רוצה להוכיח את עם ישראל, תוכיח אותו לא רק בעדינות, אלא גם במקום מסוים. כמה פעמים אני אומר לי, אמרתי לאשתי, מתי אתה מדבר איתה? מתי אתה מעיר לה איזה הערה? מתי? אתה מעיר לה הערה במטבח, שיא הלחץ, עם הילדים. איך היא תקבל? איך אדם יכול לקבל תוכחה? איך אדם יכול לקבל מוסר? איך אדם יכול להשתנות שהעיתוי, זה לא עיתון נכון. אתה רוצה לדבר עם מישהו, אז בוא תהיה חכם. הרי מה המסר שלך? מה אתה רוצה? אתה רוצה לפרוק את העצבים, את התסכול? אז זה אתה יכול להוכיח אותו איך שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, הכל. אתה פרקת. הפוך, ככל שתצעק יותר, אתה פורק יותר. או המטרה שלך זה לגרום לו שישתנה. התורה לימדה אותנו, אתה רוצה שהבן שלך ישתנה, הבת תשתנה, זה אחד, זה ככה. א' כל בעדינות, ברמזים, ברמזים, ואומר אור החיים הקדוש, בזמן שאדם הוא רגוע, שאדם הוא שלב. עבר הירדן, אחרי שעם ישראל עברו את הירדן, הגיעו לארץ ישראל, פה אתה יכול לדבר איתם, פה אתה יכול להסביר להם, פה אתה יכול לומר להם, הדברים התקבלו, אבל אתה מוכיח אותם בדרך. מה אתה מוכיח אותם בדרך? זה לא איזה... זה פסוקים, זה לא סתם מוסר. זאת אומרת, התורה ירדה לנפש האדם, שהאדם הוא לא יכול לקבל מוסר אם המוסר לא הגיע בצורה נכונה, בצורה אמיתית, כמו עם המעשה עם הסיגריה, הוא רואה אותו בשבת. אם היה אומר לו מילה אחת, הוא אומר, עזב,
כלום, הוליך אותו והלך איתו עד מחוז חפצו. זה מה שהתורה, זה לימוד גדול, תדעו לכם, היום בדור שלנו, שאדם כל הזמן נמצא ב, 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 בכל מיני סיטואציות, איך להוכיח ומה להגיד, והילד ב, כבר, הוא כבר בגיל ההתבגרות, ואני לא יודע אם לתת לו יותר מדי, לפתוח יותר מדי, פחות מדי, כל הזמן, אבל יש דבר ברור, כל הוכחה זה להיות בעדינות. הבעיה שאנחנו פורקים, אנחנו מתעצבנים מאותו רגע, ואנחנו דואגים עכשיו לעצמנו, אם אני עצבני עכשיו, אני חייב לפרוק את הזעם שלי, אז אני פורק אותו בכל הדרכים, ואחר כך אדם, אחר כך אדם מצטער. אתם יודעים, הגמרא אומרת, הגמרא, ראינו זה בדף היומי לא מזמן, לחורבן בית המקדש, אז הגמרא מספרת, על מה נחתם חורבן בית המקדש? מה עשה בגמרא? כולם מגיעים קמצה ובר קמצה, זה נכון, אבל מה נחתם? אומרת, הגמרא, היה איזה אדם שהיה נגר, היה לו מקצוע, היה לו בית חרושת, נגר, והיה לו פועל. והפועל הזה, השכיר הזה, נתן עיניו באשת רבו. מה זה אשת רבו? אשת בעל הבית. הייתה באה מדי פעם לעבודה, הייתה מביאה לו אוכל. הוא אמר, תראה איזה אישה, איזה יופי, איזה ככה, נתן עיניו בה. טוב, הוא רק נתן עיניו בה. טוב, מה זה? נעברה לו על לא תחמוד? טוב, יום אחד, בעל הבית היה צריך כסף, חיפש כספים להשקיע, אותו פועל אמר לו, תשמע, אני יש לי איזה ירושה, לא משתמש בירושה הזאת, כמה אתה צריך? 200,000, 300, מה? אין בעיה. וואה, תודה רבה, תודה רבה, איך אני יכול לקבל את זה? שלח את אשתך היום בערב, אני אשלח, אני אתן לזה. וואו, תודה רבה. שלח את אשתו לאותו שכיר, שכיר צרר את הכסף, הביא לה. טוב. הרד בבוקר, האישה עדיין לא הגיעה. אומר לו, תגיד לי, מה, אתה ראית את אשתי, שלחת אותה, לא בא? באותו רגע שהיא באה אליי, צררתי את הכסף, נתתי לה, ושלחתי אותה. אני באמת לא יודע. אבל תשמע, אני רק שמעתי, כך אומר, שמעתי, שבדרך, היה לה זה בעיה, עם בחורים, ופה ושם, תבדוק את זה. הוא בדק, כנראה, לא כתוב בגמרא מה היה. אמרנו, מה אתה אומר? ככה היה? אומר, כן, ככה היה. טוב. אמרו לו, מה אני אעשה? אמרו לו, אני אעץ לך. כמו שאני עזרתי לך, שלבאתי לך הלוואה, אני שלי עצות טובות. מה העצה? זה נגיד, תחזור, מה זה? אישה כזאת שלא בדיוק נאמנת, לא ככה, חוזרת מאוחר, זה לא בשבילך. מה חסר לך? אתה, יש לך מפעל גדול, יש לך פועלים, עזוב. אמרו לו, מה אתה מדבר? אבל תשמע, אתה יודע מה הכתובה שלה? רשמתי בכתובה מיליון שקל, מה אני אעשה? זה הבעיה. אני אלווה לך. אלווה לך. תראה בעל חסד, אה? בעל חסד. אני אלווה לך את הכסף. איך אני אחזיר לך? יש לך 4-5 שנים. עזוב, תעשה, הכל בסדר. נלווה לו. גירש אותה. הוא גירש אותה, הוא נסע אותה. טוב, הגיע 4-5 שנים. אמרו, תגיד לי, מה עם הפרעון? אמרו לו, מה אני אגיד לך, השקעתי, לא הצלחתי, ופה, מה זה פה, יש לך פרעון? טוב, אל תדאג. בוא, אני סוחר אותך, תהיה אצלי מלצר בבית. תעבור אצלי בבית. אני צריך עד שיבשל, שיהיה יפה, מה בוקר עד הערב זה? לא בסדר. אומרת הגמרא, הוא היה בא כל יום, מבשל, ורואה את אשתו הגרושה, נשואה לאותו אחד, והוא היה נותן להם, מבשל להם, מביא להם. והיו עיניו, זולגות, דמעות. כך אומרת הגמרא. אתה רואה את הגמרא הזאת, בסדר, לא היה, היה פה, זה חמור, אבל אתה יכול להגיד שהאדם הזה, עשה פה איזה מעשה נגד התורה? מה פירוש? הוא הלווה לו כסף, הוא גירש, הוא לקח, הוא הציע להוצאה, יכול להיות שההצעה הזו נכונה גם כן. מה, יש פה בעיה גדולה מאוד, אבל באמת זה חמור. מה הולך פה? מה הולך פה? מה הולך? עוד אני שאלתי, על קמצא ובר קמצא חרוב ירושלים, תגיד לי, אני שואל שאלה, איך אתה מסלק בן אדם באמצע הסעודה?
יש פה אחד שיעשה דבר כזה, אני לא מאמין. לא מאמין שאדם יעשה דבר כזה. לבזות אדם באמצע הסעודה, איך יכול להיות דור כזה, דור של דעה, דור של חכמים, ואומרת הגמרא, היו שם תלמידי חכמים, הם לא מחו. הם לא מחו, מה הלך? הלך לא מחו, הלך אל שין, לקיסר, אמר להם, מרדו בך היהודים. תגיד, איך אתה עושה דבר כזה? אתה הולך מלשין, מרדו בך היהודים. אתה יודע מה עכשיו יהיה? אתה יודע שהקיסר מחפש סיבה להחריב את ירושלים. הלך החריב את ירושלים. אומרת הגמרא, מיליונים נהרגו בחורבן בית המקדש. אני שואל שאלה, אני רוצה להבין את הגמרא הזאת. איך יכול להיות שאנשים כאלו מתורבתים, אנשים כאלו חכמים, אנשים באמת, לא מדובר באנשים טיפשים, מדובר באנשי ירושלים. איך יכול דבר כזה לבזות אדם, לזרוק אותו באמצע הסעודה? טוב, ביזו אותך, מקסימום אתה יודע מה, תלשין עליו, הלכת לשנת על כל עם ישראל? זה יכול להיות דבר כזה, רבותיי. יכול להיות שאדם עושה דבר כזה, גורם לשני להתגרש, לקחת את אשתו, תשתוק. לקחת את אשתו, בסדר. אתה גם לוקח אותו שכיר, כאילו הרצחת, וגם ירשת. מה הולך פה, רבותיי, מה הולך פה? וזה אני רוצה דווקא להתעכב על הדבר הזה, כי אני חושב שהדבר הזה, רבותיי, הדבר הזה, זה דבר שקשור לכל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו נמצא במצבים כאלו. ראיתי פעם באחד הדרשות של אחד הרבנים, הוא שאל שאלה, הוא אומר, תגיד לי, אם אדם יש לו משפט, יש לו משפט, בא עורך דין, תובע אותו לפני השופט, ככה וככה וככה וככה, תובע. יש שופט, הוא אמור להיות אובייקטיבי, ויש עורך דין. אצל מי היית באמת רוצה להישפט? אצל העורך דין, הקטגור הזה? או אצל השופט? כל אחד מה היה אומר? אצל השופט. למה לא אצל העורך דין? מה הפירוש? הוא נוגע בדבר, הוא קטגור, מה הפירוש? הוא נגדי. הפירוש הוא נגדך, אבל אתה יודע, העורך דין הזה הוא חכם, הוא פיקח. הוא פיקח. מחר הוא יכול להיות גם שופט. ככה זה הולך היום. עורך דין טוב, תקדל לאט לאט גם נהיה שופט. למה אתה לא היית רוצה שאותו עורך דין, הוא ידון אותך? אתם יודעים למה? כי הוא נוגע בדבר. מה הכוונה נוגע בדבר? מה ההצלחה של העורך דין ומה ההצלחה של השופט? עורך דין, ההצלחה שלו, הוא לא מחפש את האמת. הוא עכשיו יש לו לקוח, הוא חייב להוציא אותו זכאי, פח העולם, רצח או לא רצח, זה לא בדיוק מעניין אותו. גנב, לא גנב, אני אמור להוציא אותו נקי. אם אני מוציא אותו נקי, המוניטין שלי גדל, אני מקבל יותר לקוחות, יש לי עוצמה, כבוד, זה מה שאני מחפש. השופט, לעומת זאת, הוא מחפש את האמת. הוא מחפש להיות, מקווה, כן? אובייקטיבי. הוא לוקח את המקרה שהיה, ומתאים אותו לחוק, וכך הוא פוסק. אתה יכול להגיד שהעורך דין יותר חכם מהשופט, או השופט יותר חכם מהעורך דין? לא. שניהם חכמים. שימו לב רבותיי, שניהם חכמים. אבל ההבדל בין העורך דין לשופט, שהעורך דין הוא לא מחפש בהכרח את האמת. ורבותיי, זה מה שקורה איתנו. לכל יהודי יש לו עורך דין, זה השכל. יש לנו רצונות. רצון, הרבה פעמים אנחנו עושים דברים טובים. והרבה פעמים עושים דברים גם לא טובים. והראיה, ערב יום הכיפורים אנחנו מבקשים סליחה מכולם. לפגענו, עשינו. למה במהלך השנה אדם לא מבקש סליחה? כי במהלך השנה, שאדם עושה פעולה מסוימת, והרצון שלו לעשות פעולה מסוימת, גם אם הפעולה הזאת היא לא נכונה והיא לא טובה, אומר, אל תדאג. אני, יש לי את השכל, יש לי את העורך דין הכי גדול, שהוא יסביר למה הדבר הזה טוב. למה טוב לצעוק עליו, ולמה טוב לבזות אותו,
ולמה טוב לגנוב מפה, ולמה טוב לקחת מהמדינה, מה, יש לנו עורך דין הכי טוב, תדעו לכם. כל אדם שעושה איזה עבירה, יש לו מצפון. אין אדם שלו מצפון. אז אם אני יש לי רצון מסוים, או הבא, אני, אם יש לי רצון מסוים, לעשות דבר מסוים, והדבר הזה לא בהכרח טוב, אני לוקח את השכל שלי, ואני סוחר אותו, סוחר את השכל שלי, כדי שיצדיק את הפעולה שאני עושה. יצדיק את הפעולה שאני עושה. זה דבר מדהים, רבותיי. בנפש של האדם יש רצון, ואם הרצון הזה מתנגש לערכים, תשמע, יש לי רצון עכשיו, אני רעב עכשיו. אני רעב עכשיו, ואני תמיד שומר, לוקח את ההשגחה המהודרת. עכשיו אני בטיול. מה עכשיו אני עכשיו, אני יודע אם בדקו את הגוש כתיב, לא גוש כתיב, לא גוש כתיב, איזה בשר, איזה הכשר. אני יש לי רצון לאכול. אז מה אני עושה? אז אני לא בסדר, עכשיו אני רעב. אבל שמה, אבל זה לא עם הערכים שלי. אז אני עכשיו לוקח את השכל, והשכל לוקח אותו בתור עורך דין, והשכל הסביר למה הדבר הזה מותר לך, ולמה מותר לאכול את הדבר הזה וזה לא סוף העולם, ולמה מותר ככה ומותר ככה ומותר לדבר לשון הרע. יש אחד אמר, זה מצווה לדבר על לשון הרע, זה מצווה לגנוב, זה מצווה, עושה מצוות, שלא עושה מצוות. חפש מצוות, מצווה לגנוב מזה, מצווה לעשות לזה, מצווה לדבר על זה, מצווה ככה, איזה מצוות? תהיה חילוני, אל תעשה מצוות, אני אומר לו. זה כאלו מצוות? זה קורה לנו כל הזמן. אנחנו כל הזמן מחפשים להצדיק את המעשים שלנו. קמצא ובר קמצא, אני שואל אותך שאלה, הוא היה טיפש. הוא היה טיפש, מה פתאום? הוא היה רשע, מה פתאום? הוא עשה את הפעולה הזאת, הוא הבין שפה מצווה לגרש אותו באמצע הסעודה. לא קראתי לך, מי הזמין אותך, מי אמר לך לבוא, היה לו כל הסיבות שבעולם, רבותיי, להוציא אותה החוצה, ואפילו שריר לא נעד, כלום. והוא שיוציא אותו החוצה, מה דבר כזה, היו תלמידי אחרים שלא ביזו אותי, אני אלך אלשין, אתה מותר להלשין, אני חייב לחנך אותם, אני חייב להוכיח להם מה קורה. רבותיי, תשימו לב, ירושלים חרבה על דבר כזה. כל יום אנחנו מתמודדים עם דברים כאלו, אנחנו כל הזמן מחפשים איך להצדיק את עצמנו. פעמים באים זוג, רוצים לשבת, שלום בית, אתה תשב עם הבעל, אתה תראה אותו מלאך, מדבר עליה רק היא ככה וככה וככה וככה, אתה בטוח, שרפאל המלאך עומד לפניך. זאת אומרת, טוב, אתה מדבר עם האישה בטלפון, אתה אומר, שומע דברים הפוכים. אני שואל, בנו שעולם, מי צודק? מה, יש פה שקרנים? הרי הם, הרבה פעמים זוג בא לשלום בית. זאת אומרת, הם רוצים לחיות בצורה מתורבתת. למה הוא מצדיק את עצמו כל הזמן? ואם מצדיקה את עצמה כל הזמן? כאילו, אמר לי מישהו, אם תבקש ממנה לכתוב את החסרונות שלו, תגיד לך, אין לי בעיה, תביא לי בבקשה ספר, תן לי חוברת. חוברת של 40 דף. בקש ממנה, תכתבי את החסרון שלך. כמעט, לא יודע אם יש לי, אבל אולי, יודע מה, אולי כבוד הרב, אולי. תראה, אז אני מבשלה את 4 פעמים בשבוע ולא 5, זה חסרון כבוד הרב? כאילו רק זה המצא. זה דבר הפוך, תדעו לכם. מה זה הדבר הזה שכל פעולה שאנחנו, ואנחנו מצדיקים את עצמנו ואנחנו מחייבים את הזולת? כי פשוט יש לנו עורך דין הכי טוב. מי? זה השכל שלנו. אני אתאים את השכל שלי בהתאם לרצונות שלי, בהתאם לרצונות. אני רוצה דבר מסוים, אתה תראה איך השכל שלי יגיד שהדבר הזה מותר ואין פה בעיה. וככה, דוגמה, אדם הולך לשיעור תורה. הולך לשיעור תורה. לא, למה אתה בא לשיעור תורה? אני בא ללמוד תורה. אתה באמת בא ללמוד תורה, או לא אתה מפחד? אתה רוצה לברוח מהיום חמישי בלילה, לעזוב כלים, לעזור לאשתי, עדיף לי לבוא לשיעור תורה.
עוד אמר גם שיעור תורה אני סובל, נכון? אני בא, זה סבל וזה סבל. אדם עומד, איפה אני פחות סובל? ויבוא. אנחנו כל הזמן, נבדוק את עצמנו. לא חרבה ירושלים, אלא על שנהגו בה לפי הדין, ולא נהגו לפנים משורת הדין. מה זה לפי הדין? אני בטוח שאני צודק בדבר הזה, ולכן אני עושה את זה ככה. אני בטוח שאני צודק, אני בטוח כל הזמן ככה. ראיתי, אחד הרבני שמעתי, הוא סיפר סיפור, היה סולטן בטורקיה, והיה לו וזיר. מה זה וזיר? זה היועץ. היועץ. כל מה מתעץ איתו. יום אחד, הבן של הווזיר אמר לאבא שלו, אבא תראה, אתה הולך יועץ לסולטן כל הזמן, מחר מחרתיים אתה תיפטר מעולם, אני אמור להמשיך אותך, בוא תראה לך, אתה יועץ לו, תלמד אותי, הרי זה משרה מכובדת. אמרו, טוב, בוא בני, בוא. הלכו ביחד, הגיעו לארמון של הסולטן, הוא משמונה עד עשר כל יום היה בא לייעץ לו, דבר איתו. רואה את הסולטן ככה מתנדנד, ככה בשקט, מנמנם, אומר לו הסולטן לווזיר, תגיד לי וזיר, חצילים, זה דבר טוב או דבר לא טוב? אז הווזיר אומר, מה הסולטן אומר? הסולטן אומר, זה נראה לי טוב. מה זה טוב? זה מצוין חצילים, אתה יודע מה זה חצילים? איך זה בריא, כמה ויטמינים יש לו. זה אין דבר, אותו דבר חצילים, חצילים זה דבר אדיר, זה מאכל מתורבד, זה לאסור על כל המדינה לא לאכול חצילים, זה מאכל מנחים, זה משהו אדיר, זה ככה וזה ככה. שיפח את החצילים רבע שעה. טוב. התנמנם הווזיר, הסולטן, אחר כך התעורר עוד פעם, תגיד לי, הווזיר, אתה יודע, חצילים זה יש בזה חומציות. ודאי איזה חומציות, זה מאכל הכי קרוע. זה לא בריא, זה הורס את הגוף, כל הרופאים יצאו נגד הדבר הזה, אסור לאכול דבר כזה, זה מאכל בהמות, זה מאכל נמים, בא לראה, בא למצא. לא רבה. אחרי שיצאו, שאל הבן את הווזיר, אני לא מבין אותך, אבא, תגיד לי, אני לא מבין, אתה פעם אומר לו ככה, פעם אומר לו ככה, אז תגיד לי, החצילים זה טוב או לא טוב? בוא תראה, אני לא יועץ של החצילים, אני יועץ של הסולטן. איפה שאני רואה שיש נטייה לסולטן, אני מרומם את זה. אם זה טוב בשבילו, אני אומר, זה הכי טוב. גרוע, הכי גרוע. רבותיי, זה אנחנו. זה אנחנו בדיוק ככה. בדיוק, אנחנו, אין לנו את ה... כל הזמן אנחנו מנסים להצדיק את עצמנו. מנסים להצדיק את הפעולה שלנו. למה פה צדקנו, ולמה פה צעקנו, ולמה אני פה... חייב לענות, ולמה פה אני חייב להוכיע, ולמה אני פה חייב לעשות, אני חייב וחייב וחייב. למה? כי פשוט אנחנו משועבדים. ככל, תדעו לכם, ככל שאדם יותר חכם, הוא יותר מגייס את השכל להצדיק את המעשים שלו. זה חורבן ירושלים. זה חורבן ירושלים. על זה נחרב בית המקדש, רבותיי. מה? שאני דורך, לא יכול, מה זה לא יכול? לראות דבר לא אמיתי זה חורבן. זה חורבן. אותו בן אדם שיעץ, תגרש את אשתך, ואני אתן לך כסף, ואני אלווה לך כסף, ואני הכל. בסדר, אתה יכול, אתה מסתכל בעין רגילה, לא ברור שהיה פה איזה עבירה, מי יודע מה. לא, אבל ממה זה נבע? זה נבע מאדם, שאדם הזה לקח את העורך דין הכי טוב, ורצה להצדיק את המעשה שלו. שאל אותו, עשית בעיה? מה? הוא גירש אותה, זה לא אשת איש. הוא לא היה אשת איש חס ושלום. הוא יעץ עצה. הוא גם לא חייב לקבל את העצה שלי. מה אני אמרתי לו? אולי הייתה כך, אולי פה. תבדוק, מה אני אמרתי לך משהו? ללוויתי לו כסף. מה, יש דבר גרוע ללוות כסף לחבר שלי? ללוויתי לו כסף, מה הבעיה? נכון, אתה צודק. אתה תוקח את הדברים, אתה מסתכל. אבל יש שורש אחד. יש שורש אחד, שהשורש הזה... שעל זה נחרב בית המקדש, השורש זה חוסר אמת. וכל הזמן, תדעו לך, דברו עם אנשים, דבר עם בן אדם, תגידו, אדוני, למה אתה מעשן סיגריות? דוגמה, אז עלה לי בראש סיגריות, למה אתה מעשן סיגריות? זה לא בריא. אתה יודע שהדבר הזה לא בריא, אתה יודע שהדבר הזה חמור.
מה פירוש? הוא יסביר לך למה זה בריא לעיכול, וזה בריא לעיניים, ולגב, ואת יודע, זה מרגיע, ואת יודע איך זה טוב, ומה, אני אומר, אני מדבר עם אנשים חכמים. אז אני אומר, ריבונו של עולם, אתה רופא, אתה רופא, אתה פרופסור. למה אתה מדבר בצורה כזאת? מה קרה? מה, אתה טיפש? לא. שיש תאווה, אני מגייס כל השכל להצדיק את התאווה. אומר את הגמרא, רבי מאיר, היה מטהר את השרץ, וכמה טעמים? 150 טעמים, היה מביא לך ראיות, למה שרץ מותר לאכול? שרץ מותר לאכול? הוא לא היה אוכל. היה מראה לך, תדע לך, זה ככה וזה ככה. הגמרא לימדה אותנו, שאדם הרבה פעמים מסמן לעצמו מטרה בחיים. ואם זאת המטרה, אז אם יש ערכים שמתנגדים למטרה, הם מפריעים לי, אין בעיה. אני אסביר למה זה אפשרי, ולמה הדבר הזה לא נורא, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה. וזה רבותיי, יום יום אדם נמצא בסיטואציה הזאת, יום יום אדם נמצא במקום הזה, יום יום אדם נלחם במלחמות קשות. אדם חושב, אדם רואה את הסיפורים על בית המקדש, אומר איזה קמצא, איזה בר קמצא, איך הוא עשה. בוא תבדוק את עצמך. בוא נבדוק כמה אנחנו אמיתיים, כמה אדם אמיתי, אמיתי אמיתי עם בני ביתו, אמיתי עם החבר שלו, עם הדברים האלו, עם איך אתה אמיתי. אדם יכול לראות כל מיני סיפורים, הוא יכול, כשזה מגיע אליו, הוא בכלל לא מבין איפה הבעיה. אבל כשמגיע לחבר שלו, הוא מוצא את שיא הבעיות. אומר את הגמרא, כל הפוסל במומו פוסל. אם אתה רואה אדם שמדבר לא טוב על החבר שלו בדבר מסוים, תדע לך, הוא נגוע בדבר הזה. כי אם הוא לא היה נגוע, זה לא היה צף. למה אתה מחפש, אתה מוצא את הדברים הלא טובים? כי פשוט, פשוט, אתה נגוע בדבר הזה. וזה המלחמה. זה חורבן המקדש. בימים האלו, אלו ימים מאוד גבוהים, מאוד גבוהים. שקצת מאמץ, אם אדם עושה, אדם יכול להשיג השגות גדולות מאוד, ואדם יכול ממש לבנות את בית המקדש במהירות. לסייע בבניין בית המקדש, מה שבתקופה אחרת לא. סופר עליך, פעם מישהו בא לחפץ חיים, אמר לו כבוד הרב, המצוות שאנחנו עושים, איזה מצוות? הם בלי כוונה, בלי ערכה, פה ככה, איפה בדור התנאים, דור האמוראים, איך היו עוסקים בתורה, היו לומדים תורה, איש את הסביבם. היום אדם יכול ללמוד תורה, מדבר באמצע לימוד, יכול ככה. מה שווה התורה שלנו, כבוד הרב? בוא תסביר לי באמת מה שווה. בשביל מה אני לומד תורה? פעם היו לומדים תורה 14 שעות ביממה, ברצף, בהתלהבות. היום בכל שאדם בא לשיעור תורה, אולי זה לא שווה בכלל. אולי הדבר הזה, אין לדבר הזה חשיבות. ואז אמר לו חפץ חיים, תראה, לך למאפייה. מאפייה מוכרים כיכרות לחם. אתה בא בתחילת היום, יש את הכיכרות היפים, האפויים, הגדולים. אתה בא בסוף היום, תמיד נשאר את היותר שרוף, היותר לא יפה, היותר קטן, שבסוף היום הרבה פעמים בא לבית, עושה מבצע 50%, ולפעמים גם מביא זה בחינם, יאללה רק תיקחו. נכון? נכון. אומר, אבל הכיכרות האלו, הלא יפים והשרופים האלו, בשואה, היו שווים מיליונים או לא? מיליונים היו שווים, מיליונים! ברוסיה. שלא היה מה לאכול. זה היה שווה מיליארדים, היה שווה מיליארדים. אלא מה? אבל היום זה לא שווה, ונכון. אתה צודק. הערך זה בהתאם למצב הנתון. אתה יודע, בזמן התנאים, נכון, היו שם כיכרות הכי יפות. אבל בסדר, היה שם בשפע של כיכרות. אבל בדור שלנו, אתה יודע מה זה בדור שאדם מקיים מצוות? אדם שומר על הפה, אדם מבזים אותו והוא שותק. כמה קשה, כמה זה קשה. אז נכון, אתה לא עושה לשם שמיים הרבה פעמים. נכון, אתה לא מכוון נשמע. נכון, אתה בא לשיעור ואתה נרדם. נכון, אתה לא שומר כל הזמן על העיניים, רק אולי דקה במשך היום. נכון, אתה מדבר לשון הרע, ואתה לפעמים קצת נמנע
מלדבר לשון הרע, אבל אתה יודע באיזה דור אנחנו נמצאים? בדור של שואה, בדור שכל מצווה זה חשוב לפני השם מדברה, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, אומר רשי במקום, המלאך הלך להילחם, עם מי המלאך נלחם? עם שרו שנעשה, ויאבק איש עמו, אומר רשי במקום, מלמד שהתאבקו ועלה אבק עד כיסא הכבוד. מה זה הדבר הזה? אומרים בעלי המוסר, בדור הגאולה אפילו אבק, אבק של מצווה, זה מגיע עד כיסא הכבוד. לא צריך הרבה, אבק. למה? כי הדור הזה הוא דור קשה מאוד. כמה קשה, כמה אדם שומע איך אנשים מפרקים בתים, איך אנשים רבים, איך כל אחד אומר, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. אתה מנסה לגשר, אתה לא יכול, אתה לא מציע ידיים ורגליים, כל אחד בטור בצדקת הדרך שלו, כי הוא מגייס את כל העורך דין הכי טוב בשבילו, כל, יש לו תאווה מסוים, יש לו יצרים, אני לא אכנע, ואני אסביר את כל הסיבות שבעולם, למה אני הכי צודק והוא הכי טועה. ואנשים כאלה מאוד קשה, מאוד קשה לגשר ביניהם, מאוד קשה. אבל בדור שלנו, תדעו לכם, פעם מישהו פעם לרב שטיינמן, אמר לו, כבוד הרב, אני יש לי בקשה אליך. הוא אומר, מה אתה רוצה? אמר לו, אני רוצה להיות שכן שלך אחרי 120, בקשה צנועה. שכן שלך יושב לידך אחרי 120. כבוד הרב, תעשה לי טובה. אמר לו, הרב, תעזור, מה אתה רוצה ממני? הוא אומר, אני לא יוצא מהבית, אני רב, אני חייב. הוא לא כדאי לך. הוא למה לא כדאי לי? הוא אומר, יש לי שתי עבירות קשות שאני לא יכול לחזור עליהם מתשובה. לא יכול לחזור עליהם מתשובה. אמרו לו, מה? הרב, איזה עבירות? ברוך הבא, כבוד הרב, ברוך הבא. ברוך הבא. חבוד הרב, חבוד. חבוד, חבוד, חבוד הרב. אז אנחנו ממשיכים. אז הוא בא לרב שטיינמן, אמר לו כבוד הרב, אני רוצה לזכות. אני רוצה לזכות. לשבת לידך אחרי 120, אני רוצה לשבת לידך אחרי 120. אמר לו הרב שטיינמן, מה לך ולי, מה לעזוב? אומר לו, אני חייב את הדבר הזה. אומר, לא כדאי לך. מה זה לא כדאי לך? לא כדאי לך, יש לי שתי עבירות קשות שאני לא יכול לחזור בהן מתשובה. אומר לו, כבוד הרב, איזה עבירות? מה תספר לי? אומר, פעם אחת הייתי אחרי מלחמת העולם השנייה, הייתי צריך לשלוח איזה מכתב, זה פיקוח נפש ברוסיה, ושלחתי מכתב בלי בול, ואני לא יודע איך להחזיר את הבול הזה. בול. טוב. ומה העבירה השנייה? אומר, כתבתי פרח, ואני לא יודע איך להחזיר את הגזלה הזאת. אז הוא הולך לאשתו של לבת של הרב, וזה מעשה שהיה, הלך לבת של הרב שטיין, אמר לו, עבירה ראשונה אני מבין טוב, עבירה שנייה, מה הרב כתב פרח? כאילו, מה, זה באמת זה חמור, זה גזל. הוא אומר, בוא נספר לך מה היה. ספר שהבת שלי, כאילו הנכדה של הרב, בת שש, חזרה, כתפה פרח מהגינה ציבורית, והביאה זה אליי לאמא, ואמרתי, אסור, זה גזל. ואז היא בכתה, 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 והיא לא נרגעה, שלחת אותה לסבא, לרב שטיינמן, והרב שטיינמן מנסה להרגיע אותה, והוא לא מצליח להרגיע אותה. אומר, את יודעת מה, נכדתי, אני לוקח את העבירה הזו על הגב שלי. אני לוקח את זה. אז אומר לו, הרב שטיינמן, אתה רוצה להיות במחיצה שלי? אני לא יודע איפה אני אהיה. אתה רוצה להיות במחיצה שלי? ככה אמר לו. זה מדהים, רבותיי. אבל זה מדהים, תראו איך הצדיקים היו מפחדים, רועדים, רועדים מעבירות, רועדים, רועדים. פעם אחת באחד השיעורים אני אמרתי,
לא, איך, איך הצדיקים מפחדים מעבירות? למה אנחנו מפחדים מעבירות? למה, למה? למה, תראה, תראה, כל משפחת אבו חצירה, רבי אלעזר, נכון? היה ככה, שומר על העיניים שלו, גלימה ככה, רבי יעקב, כל הצדיקים האלו, רבי מאיר, מה זה הדברים האלו? אנחנו לא, לא נבלים, מה קרה? יכולים ללכת לעולם חתונות, ולהיכנס, ולצאת, ולהרגיש שלא קרה כלום, לא פגענו שום דבר. ראינו, כן, אבל כבודך, מה זה, שטויות, מה זה, לא, מי יודע מה? אנחנו לא, לא ירדנו בירת שמיים, לא, לא. לא, מה לא? רבי מאיר מסופר עליו פעם אחת בזה תרופה, שחזר מהמטוס, כל התלמידים, ככה, חיסו אותו ככה, רק שלא, שלא, בטעות, אולי נמאס שבריר, או מקשתנים, לקח לו, למחוק, איזה משהו של משהו. אז אנחנו יותר, אנחנו נראה לי שאנחנו, זאת אותו טובים מהצדיקים האלו, מה, איפה אנחנו? בואו נחשוב, רבותיי, זה חורבן ירושלים, בואו נבין מה הולך פה. נגיד לכם מה הולך פה. ואני אמרתי זה, וזה לא בשמי, זה בשם רבי אברהם בנו של הרמב״ם. אומר הצדיקים האלו, הם ידעו מה זה כוחה של עבירה. ידעו. אנחנו לא נבלים מעבירות. אנחנו נבלים ממינוס בבן, כן. נבלים עם נבד 100 שקל, וואו. לא נשאר כל הלילה. אחד קיבל, שתה אחת אמרה, סיפרה לי, קיבלה דוח 250 שקל, חנתה במקום לא טוב. בעלה חזר לבית. כל הלילה צעק עליה. כאילו, בסדר, תגמור. שעה, שעתיים, לא, ואני ככה, ואת חפר לזה. אז איפה אנחנו? בוא נגיד לכם איפה אנחנו. אבל אם היא לא הייתה מקבלת הדוח, נגיד, והייתה לוחה בגביש, והייתה שחת משלון תמונה, והייתה לפי עולמה. נכון, נכון. זה חשיבה אמיתית. לפחות יש על מי ליצור. זה חשיבה נכונה, אבל בוא תשמע איפה אנחנו, אני חייב להסביר לכם, תקשיבו טוב. תקשיבו טוב. אני אומר, פעם אמרתי, זה לא אני אומר את זה, אבל רבי, בנו של הרמב״ם אומר, אשר, אתה פעם נפלת מהמיטה שאתה יושב בלילה? שאתה יושב בלילה, אתה נופל מהמיטה? לא, שם, מישהו נופל מהמיטה? אם האישה בועטת בך, כן? אם היא בועטת, ואם היא לא בועטת, אתה לא ישן, אתה ישן טוב. אף אחד לא נופל מהמיטה בלילה. אני שואל שאלה. אם המיטה שלך תהיה בגובה 40 קומות, 40 קומות שים את המיטה, ו... ומצד ימין תורה תהום, מצד שמאל תורה תהום. אתה תישן שם לילה שלם, למה? חצי לילה. שעה. למה? בלי התהום, רק מהגובה. רק, למה? אתה יודע למה? כי אתה יודע שאם נופלים, יש מה להפסיד. אתה מבין? מהמיטה, מקסימום, ניפול, ניפול, קמים. אבל מה, דבר כזה? מה פתאום? הייתי חייב, קח 100,000 דולר, תישון שם. אני מבטיח, אף אחד לא היה מוכן לישון שם. 100,000 דולר? כן, אתה לא היית עושה את זה. שים אותי. תקשיב, טוב, אנחנו לא היינו עושים את זה, אתה יודע למה לא היינו עושים את זה? כי אנחנו יודעים, אתה יודע, אולי, חצייך, אולי, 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 סיבוב, נופל לתאום. זה הצדיקים. צדיקים, הם יודעים מה זה פגם בעיניים. הם יודעים מה זה... אדם מדבר לשון הרע, אבק לשון הרע. הם יודעים שהגאון מבינה עם כל הקדושה שלו פעם אחת בשבת, בטעות, נגע בקליפה של שקד, התעלף על המקום, התעלף. מעיים אותו תלמדים, קום. או, התעלף. שאתה אומרת, אני יודע להעיר אותו. כבוד הרב, היה בתוך הקליפה גם חתיכת שקד, זה לא מוקצה. התעורר. היה אלרגי לשקר. אולי אלרגי לשקר, היי, אנחנו אלרגים. תקשיב טוב רבותיי, תבינו את, מה זה גדולי ישראל. מה השם דבר מצפה מכל אחד. תבינו איך הצדיקים פחדו. פחדו מעבירות, פחדו מפגם בעיניים, פחדו מלשון הרע, פחדו מאיזה דבר שהוא לא בדיוק אשר. אולי אתה יודע מה, כן, כמה פעמים אנחנו מקינים על עצמנו בכל מיני סיטואציות, פה אני יכול להקל, אני לא בבית, אז בסדר, פה כל הזמן הראש שלנו, כמו שאמרתכם בהתחלה,
אנחנו לוקחים את השכל, זה עורך דין הכי טוב, ואנחנו לוקחים אותו, סוחרים את שירותיו, להצדיק את מה שאנחנו רוצים. מה שאנחנו רוצים, אנחנו מצדיקים את זה כל הזמן, רבותיי. זה המלחמה התמידית, וזה המלחמה הכי קשה, הכי קשה. המלחמה הכי קשה זה לעשות מעשים ולהצדיק את המעשים שלנו. להצדיק את המעשים שלנו. אדם יכול לבוא, להתפלל. פעם אני אמרתי למישהו, תראה, אנחנו נמצאים עכשיו עוד מתישה באב. מעכשיו כבר אני שומע אנשים, כבר לפני שבועיים, מתקשרים עליי, כבוד הרב, אני חייב לצום, אולי אני פטור מהצום. אמרתי, מה קרה? יש עוד שבועיים, הוא אומר, תרחם השם, מה אתה כבר? אנשים נבהלים מהצום, פחדים, וואי, תשעת הימים, מה ככה, לא הולך לי, איזה נח, רבותיי, תקשיבו, תשעת הימים, אלו ימים, הם ימים שאדם צריך להתאבל לחורבן ירושלים. אבל אלו ימים שאם אדם יביא מה זה חורבן ירושלים, צריך להיות מאושר, צריך להיות שמח. אתם יודעים מה הכוונה? יש אדם מתפלל ויש אדם מתפלל. יש אדם מתפלל והוא זוכה לטעום את המתיקות של התפילה, איזה כיף, איך הוא נהנה, איך הוא נהנה. והחבר שלו אותו דבר, רק מחכה מתי תסתיים התפילה, מתי תיגמר התפילה. יש אחד, וואי, קדיש, איזה כיף, אני אומר, הוא אומר, יש קדיש, חבל שהוא יתום, ידע שיגמור, מלא קדיש יותר מהר. יש אדם, מה זה הדברים האלו? מה זה הדברים? תדעו לכם, אדם שעושה מצוות, ועושה את המצוות האלו ברמה הטכנית, רק כדי לצאת את החובה, ולא מרגיש את המתיקות, זה אדם מסכן. אפילו צום תשעה באב, יש אדם רק מגיע צום תשעה באב ואומר לי, תעיר אותי ב-12 בצהריים, ב-1 בצהריים, תעיר אותי. למה? הוא רוצה לישון כל הצום. הוא לא רוצה להרגיש את הצום. אתה יודע שהצום הזה, אתה יודע מה, שאתה צם, אתה יודע מה אתה עושה בשמיים. זה להיות מאושר. זה להיות הכי שמח. כי אתה זוכה לצום. אתה יודע שיש אנשים שבכלל לא זוכים לצום. אתה יודע שאנשים שלא יודעים מה זה חורבן ירושלים, על מה אתה מדבר איתם בכלל? אתה צריך לסמוך שאתה נבחרת להתאבל על חורבן בית המקדש. אתה לא אוכל בשר, אל תגיד איזה נחס, לא אוכלים בשר. איפה יש סיום השכל? אמר לי מישהו, יש שם אלה כשמוכים צ'ון, יום חמישי בלילה, אז מה, הוא מביא סיומי מסכתות. כשאנשים אוכלו בשר, בחורי שיבה, צריכים לאכול בשר, שלא יחלשו. אז תמיד, חייבים בשר. ליל שישי בלי בשר, זה לא יוצאים בדי חובה. אז הוא מסוחר בחורי ישיבה, יש לו סיום. 8 סיום, 8.5 סיום. למה, היקל? בונו של עולם, כאילו, הכל בסדר. נכון, בסעודת מצווה, אתה צודק. אז מותר לאכול בשר, אבל לחפש דבר כזה, כי מה? כי מה? כי אתה לא רוצה להתאבל, כי אתה לא רוצה להצטער, כי מה? אתה יודע שמי מוצאי שבת לא מחליפים בגדים, מכובסים, לובשים בגדים, אותם בגדים. אתה יודע כמה צריך לשמוח? איזה כיף שאני יהודי, איזה כיף שאני לא מחליף את החולצה, ואני לא מחליף את המכנסיים, איזה כיף, אני צריך להיות מאושר, כי אני מתאבל חורבן בית המקדש. אני יהודי, אני מתאבל, אני נבחרתי להתאבל חורבן את המקדש. וואי, זה שמחה. אני לא, אי אפשר ללמוד תורה בתשעה באב. יש אחד, יאללה, השתבח שמו לעד, היום לא לומדים תורה, היום ככה, איזה יופי. יש אחד, אני לא לומד תורה, אני בצער, אבל תשמע, אני בצער, אבל אני שמח שאני לא לומד תורה, כי ככה השם יתברך ציווה אותנו. כל הזמן, רבותיי, לחפש את הלב של המצווה, לחפש את הלב, לא חרבה ירושלים, אלא שעשו כפי הדין. זה הדין. איפה הלב? לפני משורת הדין אנחנו לא עושים. את הלפני משורת הדין, איזה, רבותיי, בואו נחפש את זה בכל מצווה שאנחנו עושים. איפה השם בר שמח בדבר הזה? אתה מניח תפילין. אתה יכול להניח תפילין ואחרי ה-120 לקבל על ההנחה של התפילין 100,000 שקל, כי זה שכר גדול, ואתה יכול לקבל 20 מיליון שקל.
תלוי איך באת. אתה באת בהתלהבות. איזה כיף, אני יהודי, אני מניע תפילין, איזה כיף, אני אומר נשים ייחוד, איזה כיף, איזה כיף. או אני חייב להתפלל, אז אני מתפלל, נו יאללה, נו מתי נגמר, מתי זמן, מתי נגמר השיעור, מתי, כל הזמן ככה. כל מצווה והשכר שלה, אבל תדע לך שעיקר השכר זה הציפייה. בשמחה ולצפות למצווה. אומר הרמח"ל, אחרי 120 שנה, גם אם אדם היה לו הרבה עבירות, הרבה עבירות, יכניס אותו לגיהנום, הוא יכול לצאת מהגיהנום ברגע אחד. איך? אם הוא יוכיח שהוא ציפה לגאולה, שהוא ציפה להשם יתברך, שהוא מאמין בהשם יתברך, בטוב וברע, לא משנה מה, הוא דבוק בהשם יתברך. גם אם אדם עשה עבירות, אבל הוא דבוק בשם יתברך, יוציאו אותו מהגיהנום. ובדור שלנו יש הרבה מצוות, יש הרבה גמחים. מפעם אמרתי למישהו, תגיד לי, אין גמח שאין היום. בני ברק תפתח, כל בית שני יש גמח. כל גמח לזה ולזה ולזה ולזה. איפה המשיח? אמרתי, שנאת חינם, תראה כמה אהבת חינם. על מה אתה מדבר, אומר לי? תשובה פשוטה. תשובה פשוטה. אנחנו עושים הרבה דברים, אבל בוא, ברמה הטכנית, אתה באמת, איזה כיף. אתה תראה אנשים מחלקים גמחים, מחלקים עושים. אבל מישהו בכביש, יחתוך אותו טיפה, בום, אני אראה לו מה זה, אומר לי, אני הוכיח לו, אני ארדו, מה קרה, איפה הרגע חילקת גמחים, ועשית, וסתלבות, מה קרה? ואני אוהב את כל העולם, תאהב את השכנים, את האנשים שאתה לא מסתדר, אתה תאהב אותם. רבותיי, זה חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש, זה הכל. תראו אנשים, אני אומר אשרי ישראל, אני אומר את זה בצורה ברורה. נשים צדקניות, עושים ערבים, ערב של הפרשת חלה. טוב, כל הכבוד, אני לא אומר. אני מכיר נשים, תראו אותם, הולכות מדרשה לדרשה, דורשות פה, ופה. היי, מה עם הבית? מה עם הבית שלך? אם לחת את בעלך, ישאלו אותה אחרי 120, עשית מבעלך מלך? זה מה, זה התפקיד של האישה. בישלת אוכל לילדים שלך. בעלי חזר מהעבודה, חייכת אליו. אמרת, בעלי היקר, איזה תודה רבה שאתה מפרנש, שאתה עוזר. עשית את זה? לא, היא עכשיו עסוקה, היא עכשיו... פרק מי הפרק שירי הזאת, לתהילים האלו, לדרשה פה, להפרשת חלה פה, לספר פה, איפה הבית? עושים כפי הדין, אבל לחפש רבותיי את האמת, בית המקדש נחרב, היה הרבה מצוות, אבל היה שם שקר, לא היה אמת, כל אחד מה שעשה, היה בטוח שהוא צודק, קמצא בר קמצא זרק אותו, הוא בטוח שהוא צודק, לא אמור לאכול, ואני שלשנתי עליך, אני גם צודק, וזה שיעץ לי אשתו, גם... כולם צודקים. אומר שבדברה זה, זה לא שווה. לא שווה. בוא תעשה בדק בית, בוא תגיד איפה אני בבית. בוא, למה הבית שלי לא מתפקד? למה הבית שלי, אתמול דיברתי עם מישהו, היום דיברתי עם מישהו, נשוי 4 שנים, מתגרש. למה מתגרש? למה? לא הולך, הרב, זה לא הולך, זה לא בדיוק ככה, זה לא ככה, לא מה שחשבתי, לא מה שחשבתי. אז הוא מצדיק את עצמו. למה? כי לא, אנחנו לא מוכנים לשנות את ההתנהגות שלנו. לא נשנה. אנחנו נשנה את החבר, אנחנו נצדיק את עצמנו, אנחנו נפגע בילדים שלנו, מפרקים בתים. היי, אתמול בא לי ילד, בגיל, אולי, 12 וחצי, כי יש לו בר מצווה עוד מעט. בוכה לי, למה אתה בוכה? דתי חרדי, ההורים לא מסתדרים, רבים כל היום, רבים. אתה רוצה שיתגרשו? לא, אני מתחנן הרב, אני מתחנן שלא יתגרשו. היום אנשים מתגרשים, לא מתביישים לפרק בתים, לקחת את הילדים הכי אהובים שלהם, ולעשות להם, תן להם צלקות, זה לכל החיים. מה הילד הזה? יגדל, איך הוא יקים בית? ואלו שלא מתגרשים, אבל רבים. מה הוא חושב? שהוא טיפש הבן שלו? שהבת טיפשה?
שהיא לא ראה מה קורה בבית. הם חכמים יותר מקולטים הכל. הם רואים את הכל, רק הם לא יכולים להוציא זה. ויש הורים שבאים ובאים, הנה הוא עד, מביא את הבן שלו עד. תגיד, אתה נורמלי? אתה מביא את הבן שלך לעיד נגד האמא, האמא נגד האבא? אבל מה פירוש? הוא אדם חכם. תדבר איתו, הוא פיקח. אז למה אתה מדבר בצורה כזאת? כי פשוט, אני יש לי יצרים. אני לא אעבוד על עצמי, לא אעבוד על הכעס, ולא על הגאווה, ואני לא מוכן להתרקל, לא מוכן. ואם הילד שיצא להיפגע, שיפגע. אבל אני לא ייפגע. זה לא אגואיסט. תראו איך אנשים, אני אומר, תראו אנשים, אני לא רוצה לדבר על זה, אבל תראו עכשיו, עושים הפגנות, הפגנות. בוא נחשוב, יש שם אנשים מאוד חכמים, כן? הם לא חשודים על טיפשות. חכמים מאוד. איך אנשים כאלו מסוגלים להפסיד ימי עבודה? מסוגלים לנסוע מעיר לעיר, למחות מול איזה שר, למחות מעיר לעיר, תגיד לי, אין לך מה לעשות, בוא. הפרנסה, העבודה, לא, הם בטוחים שהם צודקים. ואני אומר שלכן אני גם אוהב אותם. אין לי שנאה אליהם, אני מאוד אוהב אותם, כי הם לא רעים. הם פשוט, תקשיב, אני אענה לך, הם פשוט, יש להם את ההבנה שלהם, והם מגייסים את כל השכל להבנה שלהם. הם בטוחים שהמדינה הולכת להיעלם, שעוד מעט יהיה נשים ילכו עם רעלות, כמו באיראן. הם בטוחים... לא, אבל זה עוד משהו. הם בטוחים שהם עושים לך טובה. הם לא עושים לי טובה, ואם זה פיקוח נפש ויש... אמבולנסים, אז אני שואל אותך, אז מה, הם אנשים, תקשיב, הם אנשים רעים? לא, הם פשוט, הם מבינים שככה חייב לעשות, הם מגייסים את כל השכל שלהם, והם בטוחים בדרך הנכונה. תראה, אנשים, אמת, הכל בסדר, הם טועים, הכל בסדר, וזה גם אנחנו ככה. תראה אדם, אני מדבר עם בן אדם, אני מוכיח לו כמה התורה אמיתית, תורת אמת. דבר איתו, אני מוכיח לו, אני אומר, נו, אז מה? הוא יעשה לך, ימצא לך 150 טעמים, למה תשמע כבוד הרב, אתה צודק, אבל זה לא אותו דבר, ופעם היה ככה וככה, אבל מה פירוש הדבר הזה? פשוט מאוד, יש תאוות, יש יצרים, שהתאוות, זה מתנגד לשכל, אז אדם נמצא בתסכול. אז אם אני לא רוצה להיות בתסכול אחד מהשתיים, או אני לוקח את התאוות, מגמד אותם לשכל, או אני לוקח את השכל ומגמד אותו לתאוות. וזה מלחמה יום יום, שעה שעה, רגע רגע, כל הזמן אנחנו נמצאים בסיטואציה, במלחמה הזאת, וכל הזמן אנחנו נאבקים בדברים האלו, תדעו לכם. חורבן בית המקדש, זה לא, זה פה, זה היום, כל הזמן אנחנו נאבקים בדבר הזה. איפה לשעבד? שעבד השכל לתאווה, או התאווה לשכל? היום, אין אדם הכי טיפש שלא מאמין שהתורה נתונה מן השמיים. אין דבר כזה. אין, באמת, אין. פעם היה דבר כזה. למה? פעם היה הרבה סתירות בין המדע לבין התורה. היה הרבה סתירות. היום לאט לאט המדע מכופף קומתו מול התורה הקדושה. נכון, הנה התורה צדקה בדבר הזה, נכון, צדקה בדבר הזה. היום כמעט אין כופרים, תדעו לכם, עם ישראל קדוש. אין יהודי כופר. אבל אתם יודעים איפה הבעיה? יש יהודים תאוות, שקשה לו לא לעשות את התאוות. קשה לו מאוד. אז הוא עוד פעם, אם קשה לי, אז אני מסביר למה אני צודק, ולמה אני פה לא חייב, ולמה אני פה עושה ככה, ולמה ככה, ואז זה מאשר לי, אין לי תסכול, המצפון שלי נקי, והכל בסדר, כי אחרת, אני הייתי בוער, אני לא יכול לי, אדם לא יכול שיהיה לו איזה מפגש בין הערכים שלו לבין התאוות שלו. זה רבותה, זה חורבן בית המקדש, זה תדעו לכם.
וזה צריכים לבנות את בית המקדש. ואני אומר בימים האלו, דווקא בשבוע הזה, כל פעולה קטנה שאדם עושה בן אדם לחברו, היא שווה כמו 1,000 פעולות ביום רגיל. 1,000 פעולות. למה? כי השם יתברך עכשיו יושב על כיסא הכבוד. הוא אומר, אני רוצה לראות איפה אהבת חינם. אני רוצה לראות איך אתה אוהב את החבר שלך. אני רוצה לראות איך אתה מפרגן לו, איך אתה נושא אותו לגב שלך, איך אתה אוהב אותו למרות שהדעות שלך זה לא כמו הדעות שלו. פעם אני אמרתי למישהו, תגיד לי, מה זה אחדות? מה זה אחדות? אחדות שאתה צריך, הדעה שלך תהיה כמו הדעה שלי, מה פתאום? מה פתאום? הדעה שלי מנוגדת, ואתה תאהב אותי כמו שאני אוהב אותך. אני לא חייב להסכים לך, הכל בסדר. לא חייב להסכים לערכים שלך, ואתה אל תסכים לערכים שלי, אבל תאהב אותי ואני אוהב אותך. רבותיי, זה, אנחנו נמצאים היום בתקופה מאוד קשה, מאוד קשה. אז גם אם אדם לא נמצא עם שום צד, אבל אדם יכול גם לדבר, איזה אנשים, איזה, לא לדבר על שום יהודי. לא לדבר על שום יהודי. הם מהצד שלהם. לא לדבר. אם אנחנו אחים שלכם, אבל אני לא אח שלך. אז אני אח שלך, נשמה שלי. אני לא אומר לך, אני לא אח שלך. אבל אני אח שלך, נשמה, תקשיב. הם לא שונאים, הם לא שונאים. תקשיב, הם לא שונאים אותה, הם לא שונאים, הם פשוט מאוד. ראית אדם שיקור? אתה יכול לדון אדם שיקור? למה? כי הוא לא שפוי. כי הוא לא שפוי. מה הכוון לא שפוי? כי אני לא, אני אסביר לך, לא, אל תוציא מילים מהפה שלי, תגיד שאני אמרתי שהם לא שפויים. לא, אני אגיד לך מה הכוונה. הכוונה שהם רואים דבר בצורה מסוימת, והם בטוחים בדבר הזה. אם אני בטוח בדבר הזה, אני אעשה הכל להציל אותך מהאסון הכי גדול, ואני קורא לזה אסון. אבל אתה גורם לי עוול. אני אתה גורם... אתה שמת לי את הכביש, וכרגע אני צדיק. צריך לנסוע לילד. אין לי בעיה. אני צריך... אין לי בעיה. אני רק מבקש שלעולם אל תשנא את היהודים. אל תשנא שום יהודי. אתה יכול להגיד הם טועים. אין לי בעיה. אתה יכול להגיד הם לא בסדר. אתה יכול להגיד הכל. אבל אין לשום יהודי זכות לשנוא יהודי. אין דבר כזה בעולם, כי אף אחד לא יודע מי יותר קדוש ומי יותר טהור, אף אחד בעולם לא יודע. אם השם יתברך לא שונא, אז מה? אתה יודע, אני, ובזה אני רוצה לסיים. הסיפור שסיפרתי בהתחלה של השיעור, לא על קמצא ובר קמצא, על אותו אחד שגרם לחבר שלו לגרש אותה, והוא לקח את אשתו, והוא שכר אותו, תגיד לי, השם יתברך רואה דבר כזה. אתה יודע אני ממה התפעלתי? פעלתי. השם דבר רואה דבר כזה, ברגע אחד הוא יכול, תשמע, מה זה אני עושה? דום לב, הוא כבר מת. איזה רשע גדול. איך הוא מחזיק אותו? מחיה אותו, נותן לו. אתה יודע, אני פעם אחת אמרתי למישהו, תשמע, אם אני הייתי 5 דקות, יש לי שליטה לעשות מה שאני רוצה בעולם. אתה יודע כמה הייתי מחסה לאנשים? זה ככה, חצי כדורה, הייתי מחסה. מה זה? כל האיראנים, מי צריך את איראן בכלל? מי צריך את החיזבאללה? נכון? שום דבר לא מחייר אותם, מרפא אותם, הם הולכים לבתי חולים, הם מבריאים, יש להם כסף. מה קורה פה? מה קורה? תראה מה זה השם יתברך. תראה מה זה רחמי השם יתברך. תראה מה זה בורא עולם, אנחנו אי אפשר בכלל להבין, כלום. אז לא ביקשת לך לאהוב את האיראנים, אבל אתה אוהב את היהודים. וזה מוטל עלינו, בתקופה הזאת, בבין המצרים, בימים הכי, שהשם דבר בודק אותנו בזכוכית מגדלת, פה בן אדם לחברות, צריכים לאהוב, צריכים לפרגן, צריכים לשמור, צריכים לעצים, צריך לרומם, צריך לדבר טוב על עם ישראל. אתה עודד אותם שימשיכו לעשות. לא לאהוב אותם, נשמה, רק לאהוב. זה לאהוב, תחיל לאהוב. תגיד איזה כיף, אני אוהב את עם ישראל. תגיד ככה. מצוין, אבל לא... אבל שהם לא חוסמים מתקדים. המתוק אתה. אז רבותיי, בואו נסכם. חורבם את המקדש, הם עשו מצוות, אבל היה חסר את הלב של המצוות. היה חסר. הם הצדיקו את עצמם בכל פעולה בפעולה, וזה אנחנו צריכים כל הזמן להילחם נגד הדבר הזה,
נגד הדבר הזה, לאהוב כל יהודי, ולבקר את עצמנו, ולא לבקר אף אחד, והשורה התחתונה, לזכור שבדור שלנו, כל פעולה קטנה שאדם עושה, אדם בא לתפה בציבור, אדם שומר דקה אחת על העיניים שלו, דקה אחת, הוא נקרא מלאך, מלאך, כי אנחנו נמצאים בתקופה של השואה, שכל דבר קטן, זה עולה עד כיסא הכבוד. אני בעזרת השם ברך, רוצה גם כי ביקשו מאיתנו הרבה אנשים לעשות את התרת כללות. הבאת את הספרים, משה? משה, איפה משה? לא הביא. יש דבר שהוא על העד. אה? הביא? הלך להביא, יהיה מצוין. על ההפגנות, אמרתי לשיר, תודה שלו. תודה לך, זה תקין? לא, לא, תקשיב טוב, תקשיב, אתה צדיק. אולי לא אוהב אותם? אני גם לא, אני לא מסכים איתם, אני לא חייב להסכים איתם, הם גם לא חייבים להסכים איתם. לא בדעות שלהם, לא אוהב אותם. איך אני יכול לאהוב שהם פוגעים לבעור החיים? אין מה לך. אין מה שיבגינו על מה שאתם רוצים. אני אומר לך שאם השם יתברך מחיה כל יהודי ויהודי, כל יהודי ויהודי, גם אותם אנשים שמחללי שבת, וגם אותם אנשים שלא שומרי תורה, וגם אותם אנשים שרחוקים, אז על אחת כמה וכמה, כתוב בגמרא שאדם צריך להיות דבק במידותיו של השם יתברך. כמה גדולי ישראל היו אוהבים כל יהודי. כמה היו אוהבים כל יהודי ויהודי, אין. עושים וטורחים. אז זה התכלית בעזרת השם יתברך. אם אדם רוצה שימלא בית המקדש, צריך כל הזמן, כל הזמן למנף את אהבת חינם, לאהוב כל יהודי, ובאמת לדקדק במצוות. איך אמר השבוע שעבר, אמרת לנו, לחפש את האמת של המצווה. אתה עושה דבר לא טכני, לא טכני, לחפש את האמת, תהיה אדם אמיתי, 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 אמיתי. אם זה בתורה, אם זה במצוות, אם זה בתפילה, אם זה בין אדם לחברו, באדם לחברו. אם אתה מוכיח את החבר שלך, תבדוק אם אתה לא נגוע באותה בעיה. אנחנו יודעים להוכיח את החברים, יודעים... הכי טוב, אבל איפה אתה, איפה, אני לא, אני בסדר, ואני ככה, ואני מחפש כל מיני סיבות, למה אני צודק. אז זה אני אומר בעזרת השם יתברך, השם יתברך זכה אותנו בעזרת השם יתברך. אם יגיעו הספרים, אנחנו נעשה את התרת כללות הארוך, אם לא, אז אנחנו נפסד, בוא נאמר קדיש, רבי חנניה בן הקשה אומר. כמו שהיה רשום בהודעה, זה היום האחרון לפני ראש חודש אלול, שוב בערב ראשון בראש חודש אלול. אולי, אולי מרצו, אז אנחנו נעשה גם עוד שבועיים, מי יודע. בשבוע הבא, בדעת השם בתשעה באב, ביום חמישי, בשעה חמש בצהריים, יש לרב שיעור בבוכרי, אז יהיה קישור בקבוצה לצופיות, השיעור יהיה בשידור חי, מי שיצא יכול לקבוצה. טוב שמודיעין לי שיש לי שיעור. דרך הקבוצה, זה שומע את זה כמוכם, באותו רגע. מעל גלי היתר. רבותיי, מי שרוצה אחר כך ברכה מהרב, הרב מברך, הברכות שלו לא שוות ריקה, תדעו לכם בעזרת השם יתברך. צדיק, בכבוד. Yeah.